פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת תזריע מצורע שנת תשע"ח. מתחילים בעזרת השם בסייעתא דשמיא את שיעורי הקיץ. הקדוש ברוך הוא יעזור שלכולם בעזרת השם יהיה בריאות בקיץ בעזרת השם. בני עדות המזרח אומר שיהיו שנים טובות, כמו שאלות, שנים רבות נעימות וטובות, נכון? כך אומרים. נו, אז שיהיה בעזרת השם גם זה וגם זה. שמעתי שהמשיח עומד לבוא ככה עכשיו, אמרו לי. אז בעזרת השם שנזכה לזה. טוב. פרשת השבוע, פרשת תזריע מצורע, פרשיות מחוברות, פרשיות שעוסקות רובם ככולם בענייני צרעת. שלושה מינים של צרעת ישנם, צרעת הבית, צרעת הבגד, צרעת הגוף, ורוב הפסוקים בפרשה עוסקים בענייני הצרעות מהסוג הזה. אבל אף על פי שהתורה עוסקת בפרשה הזאת בדיני צרעת, התורה פותחת בדיני טומאה, טומאת לידה וטומאת נידה וברית מילה. וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור, אישה כי תזריע וילדה זכר, וטמאה שבעת ימים, כי ימי נידת דבותה תטמא. וביום השמיני ימול בשר עורלתו. ושלושים יום ושלושת ימים תשב בדמי טהורה, בכל קודש לא תיגע, ולמקדש לא תבוא, עד מלות ימי טהורה. ואם נקבה תלד, וטמאה שבועיים כנידתה, ושישים יום וששת ימים תשב על דמי טהורה. עד כאן הפסוקים שנוגעים בתחילת הפרשה. רבותינו, והזכרנו את זה כבר יותר מפעם אחת, דנים ששני הפרשיות שבאות לאחר חג הפסח ובשנים מעוברות זה לפני פסח, אלה פרשיות שמיני בתזריע מצורע. השנה בסייעתא דשמיא קראנו מיד לאחר חג הפסח, קראנו פרשת שמיני, והשבת אנחנו נחבר פרשיות תזריע מצורע. בני חוץ לארץ השבת יקראו פרשת שמיני, כי שבת שעברה היה להם יום טוב שני של גלויות, אז היה להם יום טוב, לא קראו בתורה פרשת שמיני, אלא פרשה שנוגעת לחג. אנחנו בעזרת השם קראנו פרשת שמיני, פרשה של קריאת ים סוף, וקראנו בשביעי של פסח, בפרשת שמיני קראנו בשבת שעברה. השבת אנחנו נקרא בעזרת השם פרשיות תזריע מצורע. רבותינו מחברים את שני הפרשיות האלה, את שלושת הפרשיות האלה, תחת כותרת אחת. הכותרת היא הפה. זה הכותרת של הפרשיות האלה, והכותרת של הפרשיות האלה נמצאות לאחר הפסח, לאחר שעם ישראל יצא מפסח, ואנחנו עדיין היום תחת חודש ניסן, כיוון שבעזרת השם השבת נכריז על חודש חדש, שיהיה ביום ראשון או ביום שני. החודש הזה, חודש ניסן, אומר הבני ססחר, המספר של ניסן בגימטריה הוא 170. 170 זה פעמיים פה, פה גימטריה 85, ופעם נוספת פה 85, כנגד שני חלקים בפה. הכוונה היא לשני צינורות שנמצאים בצוואר, והם המרכיבים את הפה. מהם הצינורות האלה שמרכיבים את הפה? האחד הוא הקנה, והשני הוא הוושט. אלה שני הצינורות המרכזיים שנמצאים בגרון. הם נקראים בצל השחיטה, קוראים להם בשם סימנים. סימנים, כי שחיטת רוב סימנים מתירה את הבהמה ואת העוף. אצל האדם נקראים הסימנים האלה על שם מה שהאדם מכניס לפה, זה הוושט, ועל שם מה שהאדם מוציא מהפה, זה הקנה. ולכן יש לנו שני סימנים, וזה הפה, וזה הכוונה לשתי הפיות. כי אנחנו נמצאים לאחר חג הפסח, ובפסח כידוע לכולם, כל העבודה של ליל הסדר סביב שני הצינורות האלה. הצינור אחד הוא הקנה והשני הוא הוושט. האכילה של ארבע של מצות, האכילה של מרור, האכילה של כרפס, האכילה של שתייה של ארבע כוסות, הכל מתחבר איתנו אל החלק שנקרא ושת.
הקנה זה סיפור יציאת מצרים, ההגדה של פסח. אז כל העניין של פסח סובב סביב העניין של הפה, וידוע לכולם גם כן שההתחלה של האכילה אחרי שאתה שותה את הכוס הראשון, מיד אחרי זה אתה אוכל קרפס, והקרפס כידוע לכולם רומז גם הוא לעניין הפה, כמו שאמר רבי מנחם מנדל מרימינוב, שהראשי תיבות של קרפס זה כלל ראשון פה סגור. אז במילה גם זה סובב את העניין של הפה, וכל ענייני הפסח רומזים לפה. אם ככה נוכל להביא מה שכותב הזוהר בפרשת בלק, של ספירת העומר הוא תחת הכותרת של עומר התנופה. אומר הזוהר בפרשת בלק, עומר התנופה, כי הקדוש ברוך הוא רוצה בתקופה הזאת שיתנו לו את הפה. תנו פה. תנופה מלשון תנו פה, כי כל הפרשיות שסובבות את הסביבה של פסח עוסקות מסביב לפה, וזה הכוונה גם בעומר התנופה. אנחנו רוצים קצת לעמוד על הנושא הזה, אבל אנחנו נחלק את השיעור לשניים. חלקו נגיד בעזרת השם היום, נושא אחד, והנושא השני ברצות השם יתברך בשבוע הבא. אמנם שבוע הבא זה יום הדפגרה, אבל פה יתקיים שיעור כרגיל בעזרת השם באותה שעה, באותו זמן. נקיים גם שיעור גם בשבוע הבא בעזרת השם, שזה ההמשך לשיעור של פרשת השבוע. לפני שניכנס לעומק העניין, רבותינו שואלים שאלה מאוד יפה. השאלה המתבקשת היא, וזו השאלה שכולם דנים בה, אם הפרשה הזאת, הנושא שלה הוא פה, למה התורה פותחת בדיני יולדת ונידה, ואחרי זה ברית מילה? התורה מיד הייתה צריכה להתחיל בדבר אחד, אדם כי יהיה באור בשרו, שאת או ספחת ובארת, תתחיל בנושא של הצרת. למה אתה שם קדימון את עניין הנידה ואת עניין הברית מילה? אותה שאלה מחברים לנו רבותינו גם בנושא נוסף, כי ההקדמה לזה זה פרשת שמיני. פרשת שמיני עוסקת בעניין מאכלות אסורות, מה לאכול, מה לא לאכול, איזה בהמה טהורה, איזה דג טהור, איזה עוף טהור. התורה סובבת לפני זה גם בעניינים של מאכלות אסורות. מה זה המקבץ הזה? מה מתחברים שלושת הקודקודים האלה ביחד? מאכלות אסורות, ברית מילה וטהרת אישה, ענייני נידה. אז השאלה הזאת מופיעה כבר באבן עזרא בפרשת שבוע שעבר, לאחר פרשת שטויי יין. אומרת התורה, נקרא את הפסוק בפנים שעליו מדבר האבן עזרא, איפה זה נמצא? מיד אחרי, הנה. וידבר השם אל אהרון למור, יין ושחר על תש, אתה ובניך איתך, בבואכם אל אוהל מועד ולא תמותו, חוקת עולם לדורותיכם. אומרת התורה, ולהבדיל בין הקודש ובין החול, ובין הטמא ובין הטהור. כותב האבן עזרא, ובין הטמא ובין האור, ובין הטהור, בבהמה ובשרץ המים ובעוף. על כן נכתבה אחר זאת הפרשה. אחרי שאתה מדבר איתי על זאת הפרשה, להבדיל בין הקודש ובין החול ובין הבנם ובין הטהור, התורה מדברת מאכלות אסורות. ואחרי כן תומת היולדת וצרעת אדם, ואומר והצרעת של האדם והבגד, והצרעת של הבית, ובעל קרי וזה וזבה ונידה. וזה הפירוש, הוא בין הטמא ובין הטהור. אומר האבן עזרא, היות והתורה כותבת כאן, שהפרשיות הבאות נועדו להבדיל בין הטמא ובין הטהור, ובין הקודש ובין החול, אז התורה מתחילה לדבר על ההבדלות שישנו בין הטמא ובין הטהור. דבר ראשון, מאכלות אסורות, מה מותר לאכול, מה אסור לאכול. אחרי זה התורה מדברת על פרשת נידה, ואחרי זה התורה מדברת על העניין של ברית מילה, והתורה מדברת על טומאת צרעת, ואחרי זה בסוף התורה מדברת על טומאה של זב וזבה וטומאת קרי. אלה הדברים שכותב האבן עזרא. ואותו דבר גם מופיע בפסוק האחרון בפרשת שמיני, לפני שהתורה מתחילה לדבר על ענייני טומאת צרעת, להבדיל בין הטמא ובין הטהור, ובין החיה הנאכלת ובין החיה אשר לא תאכל. אז התורה מדברת בהתחלה בין הטמא ובין הטהור, והתורה מפרטת מה זה הטמא ובין הטהור. נידה זה טמא, בעל קרי זה טמא, זב זה טמא, זבה וטמא, מצורע טמא. אז התורה מדברת לך, מסבירה לך מה ההבדל בין הטמא ובין הטהור. אלה דברי האבן עזרא. ישנו רעיון נפלא שמופיע בספר בתולדות יצחק, רבי יצחק קארו מחבר הספר. כדי להסביר את הדברים שלו אני רוצה אולי להקדים הקדמה. ישנה צרעת גשמית
וישנה צרעת רוחנית. אלה שני סוגים שונים של צרעות. יש צרעת גשמית. צרעת גשמית הכוונה זה צרעת שבאה כתוצאה ממחלות. אנחנו היום לא מכירים צרעת מדבקת, אין לנו את המושג הזה היום, אבל דבר אחד כן יש לנו. אני רוצה רק להשתמש בזה. יש דבר שנקרא בשם שושנה. שושנה. האדם מקבל שושנה, חוטב ביד, ברגל, באיזשהו מקום, ראיתי כבר שושנה בפנים, אדם מקבל שושנה, פתאום קטם אדום. הקטם האדום הזה שהוא מקבל, עם חום גבוה, יכול להיות גם 40 מעלות חום, אדם מקבל כזה שושנה, מה עושים איתו? לוקחים אותו לבית חולים, ונותנים לו בבריד, 7 ימים או 5 ימים, הוא מקבל אוגמנטין בבריד, לאט לאט הוא חוזר לעצמו, החום יורד והזיהום. מה אומר זה שאדם שיש לו שושנה ברגל? מה זה אומר? מה זה אומר אדם שיש לו שושנה ברגל? זיהום. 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 אדם יש לו זיהום, והזיהום הזה יוצא על ידי הדמומית הזאת ברגל, או ביד, או בבטן, או בפנים, או איפה שזה לא יוצא. זה אומר לך, אדוני, כמו שנדלקת לך נורה ברכב, חשמה, חסר שמן, יש בעיה, נדלק נורה, אתה יודע שמה צריך להיזהר, נדלקת נורה, הנורה הזאת מבשרת, אדוני, תדע לך, יש בעיה בדם. תדע לך, יש לך בעיה בדם, וזה יוצא החוצה על ידי הקטם האדום הזה. זה נקרא צרעת שמקורה, זה לא צרעת, זה שושנה שמקורה בזיהום. אומר הספר תולדות יצחק, רעיון מאוד יפה. צרעת גשמית מקורה בזיהום. מקורו של הזיהום מגיע משלוש נקודות. הנקודה הראשונה שממנה מגיע זיהום, זה אדם שאוכל מאכלות אסורות. אדם שאוכל מאכלות אסורות, שם המקור ממנו מקבלים את הזיהום. למה? כי הם טורפים, והם מלאי ארס, ומלאי זוהמה, ויות ומלאי ארס וזוהמה, לכן הארס שלהם, שאתה אוכל אותה, מתערב בדם שלך, ושהוא מתערב בדם שלך, אתה מקבל את הצרעת הזאת. שתיים, אומר אבן עזרא, אדם שבא על הנידה, והנידה מוציאה דם, שהאדם הזה הוא הפרשה מן הגוף, שהאדם הזה אומר, הוא מוציא דם של טומאה, אדם הזה הוא דם לא טוב. אדם שבא במגע עם נידה, יכול לקבל צרעת. דבר שלישי, אומר אבן עזרא, אדם שהוא ערל, אדם שהוא לא מהול, אדם כזה, גם הוא יכול לקבל צרעת, הוא מסביר, מה הסיבה שמקבלים צרעת, לא זה הזמן להיכנס לזה, מי שרוצה יעיין שם בספר שנקרא בשם תולדות יצחק. מה רוצה התולדות יצחק לומר? הוא מבאר בצורה נפלאה ביותר. היות והתורה עכשיו הולכת לדבר על עניינים של צרעת, והצרעת שהתורה מדברת עליה כאן היא צרעת רוחנית, אדם שמדבר לשון הרע, או כמו שהגמרא מביאה על 7 דברים נגעים באים, בין 7 דברים האלה חלק גדול מהם, באים על עניינים שנוגעים לחטא הלשון, אף על פי שהמדרש אומר שזה בא על לשון הרע ועל שפיכות דמים ועל שבועת שווא ועל גילוי עריות ועל גסות הרוח ועל גזל ועל צרות עין. זה מגיע על הרבה דברים, אבל הדבר המרכזי שחז"ל מציינים זה לשון הרע, גם צרות העין זה לשון הרע, וגם גסות הרוח מזה מגיע לשון הרע. הכל סובב סביב לשון הרע. הדבר המרכזי הוא לשון הרע, אבל אומרת לנו התורה, דע לך, אם חס וחלילה יש לך מגע עם מאכלות אסורות, אם חס וחלילה יש לך מגע עם נידה, אם אתה לא מהול, אתה ערל, כל הנושא הזה של צרעת רוחנית לא נוגעת אליך. למה לא נוגעת אליך? כי דבר ראשון אתה צריך לשלול שאין לך שום קשר לבעיות הקודמות שמביאים את הצרעת הגשמית. כי אם יש לך צרעת גשמית, כל הנושא הזה שאתה בא לכהן לא רלוונטי. כי יש לך צרעת גשמית, אתה צריך לנסוע לבית חולים, להיכנס למיון ולהיכנס לאשפוז. זה לא קשור בכלל לכהן. אבל אם אין לך את כל זה, אתה לא קשור לא בכלל, לא נושא של מאכלות אסורות, ולא קשור לנידה, ולא קשור לאורלה, אדם כזה בא לכהן, הוא לא בא לרופא, הוא הולך לכהן ואומר לו, תראה, יש לי אני צורה, אני חושב שמה שיש לי זה צרעת, והכהן מסתכל ואומר לו מה זה. האם מדובר בשלושת הדברים אשר כבוד הרב אמר, רק לגבי היהודי, הוא גם לגבי הגוי? הגוי זה לא רלוונטי, מה יש לגוי עם זה? מה זה נוגע? מה יש לגוי? גוי יכול לאכול נמר. הוא יכול לאכול נמר, מה? הוא לא שושנה ולא צרעת, שושנה הוא יכול לקבל, לא מפריע לי. זה לא קשור, זה לא קשור, אז הצרעת הרוחנית זה לא קשור. הוא יכול לקבל צרעת גשמית, זה לא נוגע אלינו, אנחנו לא עובדים באיכילוב.
אנחנו מדברים על התרעת הרוחנית. אומר אבן עזרא, אדם שקשור לשלושת הדברים האלה, יהודי שנצטווה לא לאכול ואוכל, אדם שנצטווה לא לבוא על נידה ובא, יכול להביא על עצמו צרעת, כי הצרעת הזאת באה כתוצאה מהזיהום בדם. כך אומר הספר תולדות יצחק. טוב, אם ככה אומר התולדות יצחק, רעיון טוב מאוד. אמרה התורה, לפני שאני מדברת איתך על אדם כי יהיה באור בשרו, שאת או ספחת או בהרת, אני רוצה לדבר איתך, שתבדוק ששלושת הדברים האלה שמביאים צרעת לא נמצאים אצלך. אתה לא מחובר לא למחלות אסורות ולא לנידה ולא לאורלה. אם שלושת הדברים האלה לא נמצאים אצלך, הפרשה הזאת של צרעת קשורה אליך. אלה הדברים שאומר הספר תולדות יצחק, רעיון נפלא ביותר. לאחר ההקדמה הזאת, אנחנו בעזרת השם רוצים ללכת לדברי רש"י בתחילת הפרשה. בא רש"י בתחילת הפרשה ושואל שאלה, למה התורה הקדימה קודם כל לדבר בבעלי חיים ורק אחרי זה התורה מדברת על בני אדם? פרשת שבוע שעבר מדברת התורה את זה תאכל, את זה לא תאכל, ופרשת השבוע שלנו התורה מתחילה לדבר על בני אדם, טומאת יולדת, ברית מילה, צרעת. למה לא קודם כל לדבר על בני אדם ואחרי שאתה מדבר על בני אדם תדבר אחרי זה, תדבר על בעלי חיים? למה לדבר על בעלי חיים קודם ורק אחרי זה בני אדם? ככה שואל, ככה שואל הרש"י. ורש"י מביא את הדברים של רב שמילאי. אמר רב שמילאי, אתה יודע למה התורה התחילה לדבר קודם כל בבעלי חיים? הסיבה פשוטה מאוד, כי בעלי החיים נבראו לפני האדם. והיות והם נבראו לפני בני אדם, אז התורה דיברה קודם כל על דיני בעלי החיים, על תורת בעלי החיים ודיניהם. ואחרי שהתורה גמרה את דיני בעלי החיים ודיניהם, התורה מדברת על דיני האדם, כי האדם נברא לאחר שנבראה הבהמה. עד כאן הדברים שכותב רש"י, הדברים בקצרה לקוחים מדברי המדרש. דבר נפלא ביותר. בא הספר שפתי חכמים ושואל שאלה מאוד יפה. אם אתה אומר לי שזה הולך לפי סדר הבריאה, אם סדר הבריאה קודם כל בעלי חיים ולאחר בעלי חיים בן אדם, אז למה אתה מתחיל באישה כי תזריע וילדה זכר? תכתוב קודם כל את התורה של האדם, האדם כי יהיה באור בשרו, שאת או ספחת או בהרת. מי נברא קודם, האדם או האישה? האדם נברא קודם, אז תכתוב לי קודם כל אדם כי יהיה באור בשרו, אחרי זה תכתוב אישה כי תזריע וילדה זכר. תכתוב קודם כל דיני אדם ואחרי זה דיני אישה. אומר השפתי חכמים תשובה אחת, הוא אומר, היות ותדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם, ומה יש יותר? יש יותר לידות מצרעות. אז לכן התורה התחילה בדיני לידה ולא בדיני צרעת. ראיתי תשובה יפהפייה שמופיעה בשם הרב גרוסמן, תשובה יפה. הוא אומר שהגמרא הרי דנה איך נברא האדם. מה שכתוב בתורה, שהקדוש ברוך הוא לקח את הצלע ומזה הוא ברא את האישה, יש מחלוקת בחז"ל מה זה הצלע. אחד הדעות, אומרים חז"ל, שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, האדם וחווה מחוברים בגב, הם היו מחוברים מאחורה, רק זה שהקדוש ברוך הוא עשה את הצלע, הוא הפריד אותם. הפריד את שניהם, גמרא בעירובין, גמרא בברוכס, אז הוא הפריד אותם, את שניהם, אחד מהשני. אומר הר הספר, אחור וקדם צרטני. אם אתה אומר ששניהם נבראו ביחד, אם נבראו ביחד, אז לא שייך לומר שהאדם קדם לאישה. הם שניהם נבראו ביחד, אז לכן אין את השאלה הזאת בכלל. אם אתה אומר, אתה מקדים את האישה או אתה מקדים את האיש, כי שניהם נבראו כאחד. אלא שהקדוש ברוך הוא הפריד אותם, לכן אומר השאלה, על פי השיטה הזאת, לא במקומה, רעיון יפה מאוד. אנחנו רוצים לקחת את דברי המדרש ככתבו וכלשונו וללמוד אותו. רש"י מעתיק ממש קטע אחד מהמדרש ואנחנו קצת רוצים להרחיב בו בסייעתא דשמיא. המדרש נמצא בפרשת השבוע, פרשה י"ד עוד א'. אחור וקדם צרתני, אומר דוד המלך בתהילים מזמור קל"ט. אמר ריש לקיש, אחור זה יום אחרון וקדם זה יום ראשון. אם זכה אדם, אומרים לו, אתה קדמת לכל מעשה בראשית, ואם לאו, אומרים לו, יתוש קדמך, שלשול קדמך. עד כאן דברי המדרש בקטע שקשור אלינו. יש שם כמה דעות להסביר את הפסוק הזה, אבל הקטע שנוגע אלינו, רב שמילאי, על זה אנחנו רוצים לדבר. אומר המדרש, אחור וקדם צרתני. האדם מורכב מהדבר הראשון בבריאה, ומורכב עם הדבר האחרון שבבריאה. זאת אומרת, אם אתה רוצה להבין את המשמעות של זה, האדם מקיף את כל הבריאה כולה, מתחילתה ועד סופה, זה כל האדם. איפה האדם מתחילה ואיפה האדם מסוף? תחילתו של האדם זה הנשמה. הנשמה היא חלק אלוקה ממעל, הוא ודאי ראשון לפני כולם. אז זה החלק הראשון בבריאה, אז הוא קדם, זה הדבר הראשון. והוא גם האחרון לבריאה, כי האדם הראשון נברא מתי?
יום שישי, מתי הוא עמד על רגליו? בשעה השביעית של היום, כמו שחזל מביאים. שעה ראשונה עלה במחשבה, שנייה נתייעץ עם מלאכי השרת, בשלישית, אומרים חזל, קיבץ ספרו, בגיבלי רביעית, גיבלו, חמישית רקמו, שישית תצר גולם, שביעית נפר בו נשמה, שמינית תכנסו לגן עדן. פירוש דבר, האדם עמד על רגליו רק בשעה השביעית של יום השישי. אז אם אלה אומר, האדם הוא ראשון, הוא נשמה שהוא חלק אלוקה ממעל, והוא גם אחרון, למה הוא אחרון? כיוון שהוא נברא ביום שישי, אחרון לנבראים, אמנם היו עוד כמה בראים שנבראו בערב שבת בין השמשות, אבל בכללותו, האדם נברא מתי? אחרון למעשה בראשית. באים המפרשים, כל המפרשים שם במדרש, בפרשת ויקרא, במדרש ובראשית, בראשית רבה פרשה ח', מביאים חז"ל את אותו מדרש ושואלים, מה זה אם זכה אדם אומרים לו, אתה ראשון למעשה בראשית, ואם לא זכה אומרים לו, יתוש קדמך. בכל מצב הוא ראשון ואחרון. מה זה אם זכה אומרים לו, אתה ראשון למעשה בראשית, אם לא זכה אומרים לו, יתוש. למה? אם הוא זכה, אז הוא לא אחרון למעשה בראשית ויתוש קדמו. ואם הוא לא זכה, אז הוא לא ראשון למעשה בראשית. הוא בכל מצב גם ראשון וגם אחרון. אז מה אתה בא להגיד לי? אם זכה הוא ראשון, אם הוא לא זכה הוא אחרון. הוא בכל מצב ראשון ואחרון. הוא נברא ראשון כי הוא חלק אלוקה ממעל. הוא נברא אחרון כי הגוף שלו נברא אחרון. אז מה אתה מדבר איתי כאן? שהוא זכה הוא ראשון והוא לא זכה הוא אחרון. שאלה נוספת שכל אחד שואל את עצמו, ורבותינו דנים בזה, למה הדוגמה שחזל מביאים זה דווקא יתוש? למה יתוש ושלשול? יש יותר קטנים מיתוש ושלשול, לא? מי יותר קטן? נמלה, מי אמר לך שנמלה יותר קטן? קינים, קינים יותר קטן. אתה אומר, הקדוש ברוך הוא זן מקרני רעמים, אז בסכינים, אז זה הדבר, מי הגדול הכי גדול, מי הרעם, הדבר הכי קטן. אז למה אתה אומר לי יתוש קדמר? תגיד לי, קינים קדמר. טוב, רבותיי, הערה, מאירים את זה, זה לא שאלה הראשונה שאנחנו שואלים, מאירים את הדבר הזה. טוב, מה התשובה? אומר המתנות כהונה, אומר המהרזו, אומר היפה תואר, כל המפרשים הולכים בקו אחד. אם אדם, הנשמה שלו זה המרכז בחיים שלו, והגוף כפוף לנשמה, אז הוא ראשון למעשה בראשית. פירוש הדבר שגם מה שנברא אחרון, גם מה שהגוף נברא אחרון, הוא כפוף אבל לנשמה, אז הוא מבוטל לנשמה כמי שאינו. אם הוא לא עסוק בצורכי הנשמה, אלא כל הגוף שלו עסוק בצורכי הגוף, אם הוא עסוק בצורכי הגוף, אז מה הוא? אחרון למעשה בראשית. אז הנשמה שלו כפופה לגוף. אם הנשמה שלו כפופה בגוף, אז הוא אחרון למעשה בראשית. זה פירוש הדבר. אחור בקדם צרטני, השאלה על מה אתה שם דגש. אם הדגש שלך זה על תורה, אם הדגש שלך זה השמירת מצוות, על זה אתה חי, אם זה אתה חי, אתה ראשון למעשה בראשית. אם הדגש שלך הוא לגבי הגוף שלך, נאות העולם הזה לאכול ולסבוע ולהתעולל, אז אתה אחרון למעשה בראשית. אם אתה אחרון, אז זה יתוש כלפניך. גם הוא אוכל, גם הוא נהנה, אז זה בדיוק אתה, בדיוק כמו יתוש. אלה הדברים שאומרים כל המפרשים במדרש, רעיון יפה מאוד. אני רק רוצה לקחת את הנקודה הזאת בסייעתא דשמיא להרחיב בה. ישנו ספר שנקרא שביב אור. שביב אור, ספר על פרשיות השבוע. בספר הזה, בפרשת השבוע, הוא שואל שאלה. והשאלה שהוא שואל, זה מדברי גמרא במסכת סנהדרין דף למד ח'. הגמרא בסנהדרין דף למד ח' מביאה ארבעה סיבות למה האדם, נזר הבריאה, נברא אחרון למעשה בראשית. למה אדם, הוא יצר הבריאה, אתה בורא אותו אחרון, למה נברא אחרון? תנו רבנן, האדם הראשון נברא בערב שבת ומפני מה? שלא היו המינים אומרים שותף היה לו לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. אם הוא היה נברא בהתחלה, אז היו אומרים שמה? היה לקדוש ברוך הוא שותף במעשה בראשית, כדי שלא יגידו שהיה לקדוש ברוך הוא שותף במעשה בראשית, לכן הוא נברא אחרון למעשה בראשית. כך אומרת הגמרא. נו, אני רוצה לשאול שאלה, והמפרשים שם בגמרא שואלים אותה. המלאכים לא יכולים להיות שותפים לקדוש ברוך הוא למעשה בראשית. מתי נראו המלאכים? ביום השני. אז היה לו שותפים למעשה בראשית. למה אתה אומר, אם הברא האדם ראשון יגידו היה שותפים? מה התשובה? המלאכים לא נבראו אחד. המלאכים על המקום נבראו כמה. אז לא שייך לומר שותף היה לו למעשה בראשית. רק כשאחד נברא לבד, אתה יכול לומר, כשם שהוא אלוהה בעליונים, האדם אלוהה בתחתונים. אז רק על האדם שנברא יחידי, אתה יכול לומר שהוא היה שותף לקדוש ברוך הוא למעשה בראשית. אבל מלאכים שהיו הרבה, לא שייך לומר עליהם שותף למעשה בראשית. דבר אחר, שאם תזוח דעתו עליו, אומרים לו יתוש קדמך. אם הוא יהיה תתפוס מצב רוח ויגיד, או וואה, אני האדם, אדוני, היתוש היה כאן לפניך. שואלים שם המפרשים, כמדומני הבן יהוידע, אמר שו, למה דווקא יתוש? אומרים לו יתוש קדמך, למה דווקא יתוש?
מה התשובה? ידוע לכולם שהיה אחד שמאוד התגאה לקדוש ברוך הוא. לבן אדם הזה קוראים טיטוס. טיטוס בא נחשול שבים להטביע אותו. גמרא מסכת גיטין דף נ"ו. בא נחשול שבים להטביע אותו. אמר טיטוס לקדוש ברוך הוא, אתה חזק במים. במים אתה חזק. את פרעה הטבעת במים, את סיסרא שמת במים. אומר, בסדר, הבנתי, במים אתה חזק. למה במים הוא חזק? כי ידוע לכולם, כשרוצים לבטל כשפים, איך מבטלים כשפים? במים. אז הוא, אני מבין שאתה, במים אתה חזק, אתה רואה גם כשפים מבטלים אותם במים, זה לא עובד על המים. אמר לו טיטוס, בוא ליבשה, בוא אומר, בוא ביבשה, במה שנקרא, במגרש הביתי שלי, בוא נראה. אמר כדור, בוא, עדר אבא, בוא למגרש הביתי שלך. אמר כדור ברוך הוא לטיטוס, תשמע, בריאה קלה יש לי, ויתוש מה. אני אתן לו אותו שייתן לך לביקור, ייכנס לך למוח, לביקור מה שנקרא, ביקור בתוך המערה שלך, יישב אצלך במוח, ובן פורת יוסף ישב לו שם 7 שנים, קדח לו במוח 24 שעות ביממה. נו, כולנו מכירים את הגמרא. אומר המערשור כמדומני, אומר שם בן יהוידע בגמרא, אמר את הגמרא, אם אדם תזוח דעתו עליו, יענו יקבל מצב רוח, שמי יודע מה, הוא אומר, תשמע, אתה זוכר יתוש קדמך, תזכר, טיטוס, גם אמר, אני חזק ביבשה, בוא ליבשה. אתה רואה מה הקדוש ברוך הוא, שלח לו יתוש, לכן דווקא בנושא הזה של היתוש. והאמן שהחזל במדרש תנחומה בפרשת וישב, מביאים חזל, מעשה באנטונינוס שבא לקיסרין, אנטונינוס הגיע לקיסריה, ובא רבנו הקדוש, הוא שלח לרבנו הקדוש שיבוא לבקר אותו. הלך ביחד עם רבנו הקדוש, הלך לבקר אותו ביחד עם רבי שמעון בנו, ורבי חייא, 3 הלכו ביחד. טוב, מי הרבי חייא הגדול? אומרת הגמרא, אומר המדרש, ראה שם רבי שמעון, הבן של רבנו הקדוש, ראה שם לגיון אחד, נאה ומשובח, וראשו מגיע לכפיל רס של עמודים. היה שם אחד כזה, 2.40 על 1.20 מטר, היה נראה עמוד בן פורת יוסף, משולש כזה, הוא מתלהב ממנו, אומר לרבי חייא, ראה כמה פתומים עגלים שזה של עשיו. אומר, וואחה, תראה מה זה, איזה דבר זה, וואי וואי וואי, תראה איזה יופי, זה עגלים של עשיו, תראה מה זה. נטלו רבי יחיא, רבי חייא לוקח אותו, אומר לו, בוא, עד שרבנו הקדוש נפגש עם אנטונינוס, בוא אני אקח אותך. לקח אותו לשוק, כנראה שהוא ידע איפה השוק בקיסריה, לקח אותו לשוק והראה לו חנות ירקות, והחנות ירקות היה סל מלא בענבים, בתאנים וזבובים. עליהם היה הכל, ענבים זבובים. אמר לו רבי חייא, לרבי שמעון, הבן של רבנו הקדוש, זבובים אלו ואותו לגיון שווים. מה אתה מתפעל? 2.40 על 1.20 מטר, מה אתה מתפעל? זה עושה בזז, אותו דבר כמוהו. הביז הזה שעושה ככה, טק, נגמר, אותו דבר, כמו ה-2.40 הזה, אותו דבר, מה אתה מתפעל? הכל בסדר. יופי, חזרו בחזרה. סתם אני זוכר שלמדתי את המדרש הזה, לא הבנתי, בשביל מה הוא צריך לקחת אותו לשוק, להראות לו זבובים. אין פה, אומר, אתה רואה, זה אותו דבר, לא? מה זה לקחת אותו לשוק, אה? יש לכם תשובה? נו, האם הרבה? כל פח משפחתי, לא? אתה בא לפח, יש לך הרבה, מה צריך ללכת לשוק לקחת ענבים וזבובים, לא? טוב, כך כתוב. לקח אותו לשם. נגמר הפגישה של רבנו עם אנטונינוס, הוא יוצא החוצה. יוצא רבנו הקדוש החוצה, הם מדברים. יוצאים החוצה של רבי, נו מה היה? הוא אומר, אל תשאל, אתה אומר, אתה רואה פה את המשולש הזה? אז רבי שמעון אומר לאבא שלו, אמרתי, תראה כמה פתומים העגלים של עשיו. נו, ומה אמר לך רבי חייא? הוא אומר, לקח אותי לשוק, הראה לי זבובים, אמר על זבוב. והלגיון הזה אותו דבר. אמר לו רבי, כך אמר לך רבי חייא הבבלי שישווה אותם לזבובים? מה פתאום הוא אומר? שום דבר לא. למה? אלה הלגיונים האלה לא שווים שום דבר, אבל הזבובים הקדוש ברוך הוא עושה שליחות בהם, שנאמר והיה ביום ההוא ישרוק השם לזבוב אשר בקצה יורי. פירוש הדבר שהזבוב הוא שליח של הקדוש ברוך הוא, כולו עדה, 2.40. נו, אז מה אם הוא גובה 2.40? הוא עושה שליחות של הקדוש ברוך הוא? אם הוא שומר תורה ומצוות, אז הוא מקיים שירותו של הקדוש ברוך הוא. אבל הזבוב הזה הוא שליח של הקדוש ברוך הוא, בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא ישרוק לזבוב, הוא יבוא ויעשה מלחמה. אז הזבוב הזה פי 1,000 יותר חשוב מהלגיון הזה של רבי. נו, אז חזל, אומרים לנו, אתה מתגאה שאתה שווה משהו, הקדוש ברוך הוא שולח לך את הזבוב. דבר אחר אומרים חזל, למה הקדוש ברוך הוא ברא אותו אחרון? כדי שייכנס למצווה מיד. איזה מצווה?
שבת, מיד שהוא זה יהיה שבת, כי בשעה שמינית הכניסו לגן עדן, מלמלא האדם היה שורח, אז היה מיד נכנס לשבת, עשירי 11-12, בשעה 13 של יום שישי, כבר היה שבת, כי הרי לא שקעה חמה בליל שבת, ליל שבת הייתה שמש במשך 36 שעות, מיום שישי בבוקר עד מוצאי שבת, הפעם הראשונה שאדם הראשון ראה שקיעת החמה, היה במוצאי שבת, אז מילא אדם היה נכנס מיד לשבת, מה היה מרוויח שנכנס מיד לשבת? מיד מקיים מצוות שבת, מה המצווה? אז הבן יהוידע כותב, חז"ל אומרים שהשבת באה בתלונה לקדוש ברוך הוא ואמר, לכל יום בשבוע נתת זוג, ולי אין בן זוג, אמר לה הקדוש ברוך הוא, כנסת ישראל בן זוגך, אז הוא אומר, אני נכנס מיד למצווה של שבת, והיה יוצר זוג ביחד עם השבת, ועם ישראל היה מרוויח את זה מיד, עד כאן דברי הבן יהוידע. הספר תורת חיים כותב, שהנכנס למצווה מיד, ללמד את האדם שמה, שלא נברא האדם אלא למצוות, מיד היה נברא, הולך לקיים את המצווה, כך כותב התורת חיים בגמרא. דבר אחר, אומר המדרש, כדי שיכנס לסעודה מיד, הדבר הנוסף, כדי שיכנס לסעודה, הכל מוכן, מוצא גם בהמות וגם חיות וגם עופות וגם דגים, אומר תן לי בבקשה מהבורי הזה, תן לי מזה, מה שהוא רוצה, יש סעודה, בא ברוך השם, הוא לא בא למסעדה משהו קטן, הכל נתחן אחרי פסח, ברוך השם, יש לך הכל מכל תופסלה, הוא בא לסעודה, גשמק, טוב. אני לא מבין כל כך את הגמרא הזאת, וארוך לנר כבר מאיר אותה, מה זה בא לסעודה מיד? אדם הראשון יכל לאכול כל משהו חוץ מירקות. חוץ מירקות ופירות, הוא לא יכל בין כל לאכול כלום. נאסר עליו לאכול בשר, עד מתי? עד נוח, נו, אז מה אתה רוצה? הוא בא, יוכל להיכנס לסעודה מיד. איזה סעודה? איזה סעודה? מה? תמרים. תמרים הוא יכול לאכול כבר ביום שלישי. ביום שלישי כבר היה תמרים. גם היה תמרים. השאלה שמה אתה שואל שמה? שאדם הראשון כתוב בגמרא מסכת סנהדרין, צלו לו בשר ונתנו לו יין, זו השאלה ששואלים. שאלה יפה מאוד. שאלה יפה. מה שכתוב שצלו לו בשר, זה היה לפני החטא. לפני החטא המלאכים צלו לו בשר. זאת אומרת, בשעה השמינית שהכניסו לגן עדן, עשו לו המלאכים, נתנו לו בשר. אבל אחרי החטא נאסר עליו מיד לאכול בשר, אסור לו לאכול בשר. אז אם זה אתה מדבר איתי על מה שיכול לאכול ירקות, ירקות יכל לאכול קודם, יכל לאכול את הירקות כבר ביום שלישי. אבל יכול להיות שבאמת זה הכוונה שיכל לאכול בשר, כי המלאכים היו צולים לו בשר. טוב, עד כאן דברי הגמרא. בא הספר שביבו ושואל שאלה מאוד יפה. איך יכול להיות שהגמרא מביאה שתי טעמים אחד סותר את השני? אם אתה אומר לו יתוש קדמך, אתה אומר שהאדם הזה הוא שפל. אם תזוח דעת רומם, מי אתה? אתה כולך יתוש, מי אתה בכלל? שום דבר לא. אתה משפיל אותו. אם אתה אומר לו שהקדוש ברוך הוא ברא אותך אחרון למעשה בראשית, אתה יודע למה? כי הוא בנה פלטרין, הוא בנה ארמון, ושם שם טבחים, ושם שם מלצרים, כדי שאתה תיכנס לארוחה. אז כל העולם בשביל מי נברא? בשביל האדם. אתה לוקח את האדם, שם אותו בפסגה, אומר, אתה יודע, כל מה שיש כאן, בשבילך בראתי, תראה, הכל בשבילך. אתה שם את האדם בטופ. חז"ל אומרים דבר והיפוכו. מצד אחד אתה אומר, הוא יתוש, הכי נמוך, מצד שני אתה שם אותו בפסגה. איך זה יכול ללכת ביחד? אומר הספר שביבור, תירוץ מאוד יפה על פי מה שאמרנו. דע לך, הוא אומר, שהחילוק הוא אם התכלית שלך הוא גוף או התכלית שלך הוא נשמה. אם התכלית שלך הוא גוף, אז הוא באמת אתה יתוש. אם התכלית שלך הוא הנשמה, שתדע שכל הבריאה כולה, הכל בכל מכל כל, הכל הוא עבורך. וזה המעלה הגדולה של האדם. אם ככה, הצורה של החלוקה במה היא? מה התכלית שלך? התכלית שלך גוף או התכלית שלך נשמה? אם הוא גוף, עתידה לך יתוש קדמך, אתה באמת שפל. אם התכלית שלך היא נשמה, כל מה שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם, הכל מכל כל על דבר אחד, הכל סביב האדם. עד כאן הדברים שאומר הספר שביבו. הרב שך זכר צדיק לברכה, אמר על זה רעיון מאוד מאוד יפה. והאמת היא שראיתי שרבינו בחיי אומר את אותם דברים בצורה אחרת, אבל הרב שך המשיל בזה משל מאוד יפה. הוא אומר, כשמלך מגיע, מלך מגיע למדינה, לפני שהמלך מגיע, הוא מגיע משלחת, נכון? לפני שטראמפ הגיע לארץ, כמה מטוסים הגיעו לפני שהוא הגיע? הגיעו 20 ג'מבואים, או אני יודע, ג'מבואים, הרקולסים הגיעו, רק עם הציוד שעולה לכמה זמן, ל-48 שעות שהוא היה פה, הגיע כמה מטוסים קודם. מה הביאו שם? הביאו אנשי תפורה ואנשי, אתה יודע, וביטחון, ומסוקים ומכוניות משוריינות והכל. אלה משלחת שהגיעה קודם.
אחרי זה הגיעו, יום קודם, הגיעו אנשי ביטחון, הגנץ ג'מבו, 500 אנשי ביטחון, עם אוזניות, עם אנטנות על השכל, מה שבטוח להבטח לו את המסלול, הוא מגיע. אחרון הגיע מי? אדון טראמפ הגיע בסוף. נו, אז תגיד, מי חשוב? אלה שהגיעו בהתחלה עם הלימוזינות, אחרי זה הגיעו אנשי ביטחון, אחר מי הכי חשוב? הכי חשוב מזה? הטראמפ, להבדיל בין הקודש ובין החול ובין הטהור ובין הטמא, ובין הנורמלי ובין הלא נורמלי, דבר אחד, מה יש לנו? תדע לך, הקדוש ברוך הוא עשה את הכל קודם למעשה בראשית, מה הוא עשה? כל מה שאתה רואה בבריאה, הכל זה הכנה, זה הכל פור, מגיע לפני שמגיע, מי מגיע בסוף? הסוף מגיע האדם, התכלית, הבריאה, הקדוש ברוך הוא ברא אדם, זה התכלית. כל מה שברא קודם, שמיים וארץ, וים ויבשה, ודגים ועופות וצמחים, הכל בכל, כל זה הוא בא בשביל מה, כל הטרקלין הזה, כדי שהאדם יברא. אז זה התכלית שלו. כך אמר הרב שך, תשובה מעניינת מאוד. האמת היא שרבנו בחיי בפתיחה לפרשת השבוע, כותב רבנו בחיי את אותו רעיון, רק הוא פתור, פותח להסביר מה זה אחור וקדם צרטני. אני מקריא לכם את דברי רבנו בחיי. הלמדת מכל זה, שהאחרון הוא מעולה. מה שאתה בורא בסוף הוא המעולה מלשון אחרון אחרון חביב. ומה שנברא אחרון עלה במחשבה ראשון. מה שנברא אחרון עלה במחשבה ראשון. משל למה הדבר דומה? למי שעבדה לו מרגלית בין החול, מביא כברה וקובר על החול עד שמוצא מרגלית. הוא מנפנף את החול עד שמוצא את המרגלית. וכן מצינו בצמחים, שאם ייקח אדם גרגיר, זרע, ויזרענו, הנה הוא משתרש בקרקע ומושלח שורשים לכאן ולכאן, עד שנעשה ממנו אילן גדול, שממנו יוצא הפרי, שהוא גנוז ומתעלם בתוכו, וידוע כי הפרי שבא באחרונה, הוא היה עיקר הכוונה בזריעת הגרגיר וגידול האילן, והוא היה תחילת המחשבה. וכשם שמצינו במעשה בראשית, כי הבהמות, החיות והאילנות והצמחים קדמו ליצירת אדם, והוא היה ראשון ואחרון, כעניין שכתוב בחדר קדם צרטני, כאילו אמר, ראשון ואחרון צרטני, ראשון במעלה ואחרון בבריאה. ותכף שבראו מצר לו מצוות עשה, מה אמר לו? מכל עץ הגן אכול תאכל. ומסר לו מצוות לא תעשה, ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו. כן מצינו שסדרה התורה שלוש פרשיות, אחת בבהמות וחיות שביסוד האפר, ויזאת החיה אשר תאכלו, שנייה בדגים שהם יסוד המים, את זה תאכלו מכל אשר במים, שלישית בעופות שהם יסוד הרוח, והיא ואת אלה ששקצו מן העוף, ובאחרונה הזכיר יצירת האדם, ומיד הטיל עליו מצווה וימילה, להודיע שאין עיקר לידת האדם בעולם הזה, כי אם למצוות, כעניין שנאמר, אדם לעמל יולד. עד כאן דברי הספר רבינו בחיי, מסביר לך, אחור וקדם צרטני, תבין שכל תכלית הבריאה, הצמחים, הכל הכל, כמו שאתה שותה לילן, התכלית שלו הפרי, כל הבריאה כולה לתכלית אחד האדם. אם זה לגבי החיות, מה לגבי הבהמות? זה תכלית שתיים לגבי האדם. הבהמות אני מבין שהוא חן וניזון מהן. החיות איזה תכלית יש להן? מה? מה זאת אומרת? אתה צריך את האריה, א' כל, כדי שלא יבואו לך כל מיני חיות רעות אחרות. אז כמו שאתה צריך את החתולה, בשביל מה אתה צריך את החתולה? כדי שתאכל את העכברים. לכל אחד יש תפקיד בבריאה. אין לך בעל חיים אחד שאין לו תפקיד בבריאה. לכל אחד יש תפקיד. אנחנו לא מכירים כל אחד בדיוק את התפקיד שלו, אבל כל אחד יש לו תפקיד בבריאה. אין אחד שאין לו תפקיד בבריאה. וחוץ מזה, שאתה אריה, זה מסמל לך את מידת הגבורה. רבי יהודה בן תמא, לאיפה שולח אותך? שולח אותך ללמוד מאריה, אין לך בריאה שאתה לא לומד ממנה משהו. טוב, בא הספר שביב אור, מביא עוד רעיון נפלא, סביב אחור וקדם צרטני. אומר הספר שביב אור, אנחנו נמצאים בעזרת השם לפני שבוע בזמן הזה, היינו בליל שביעי של פסח. ברוך השם, ליל שביעי של פסח. בבוקר קראנו בתורה את עניין קריאת ים סוף. אומרת התורה, וישב הים לפנות בוקר לאיתנו, אומרים חז"ל, אל תקריא לאיתנו, אלא לתנאו. אומרים חז"ל, תנא יתנא הקדוש ברוך הוא בששת ימי בראשית עם הים. בשעה שעם ישראל יגיעו לקריאת ים סוף, הים יבקע. אומרים חז"ל במדרש בראשית רבה פרשה ה', ציוויתי את הים שיקרא לפני בני ישראל, ציוויתי את השמיים ואת הארץ שישתקו לפני משה, שנאמר האזינו השמיים והארץ, ציוויתי את השמש וירח שיעמדו לפני יהושע, וציוויתי את העורבים שיחלקלו את אליהו, וציוויתי את האור שלא יזיק לחנניה, מישאל ועזריה, וציוויתי את האריות שלא יזיקו דניאל, וציוויתי את השמיים שיפתחו לכל יחזקאל, וציוויתי את הדג שלא יבלע את יונה. רשימה שלמה שהקדוש ברוך הוא ציווה בשש ימי בראשית. עד כאן דברי המדרש.
בא ספר שמימור, שואל שאלה מאוד יפה, תפתח מדרש פרשת בשלח על הפסוק וישב הים לפנות בוקר לאיתנו. הקדוש ברוך אומר למשה רבינו להרים את מטהו ולפקוע את הים. משה רבינו מגיע לים, מרים את המטה, זרק את המטה, הרים את המטה, מה שהבאנו פעם בשם הכלי הקר, הקדוש ברוך אמר לו, זרוק את המטה, תשתמש עכשיו רק ביד שלך. ולכן אמר לו, לקח את המטה, תשתמש ביד, עד עכשיו הם מאמינים שהמטה יש לו איזה כוח, תזרוק אותו, שידעו שהכוח זה היד שלך ולא המטה. בא משה רבינו, מרים את היד שלו לפקוע את הים, אומר לים תיבקע, אומר לו, אדוני, אל תיתן לי הוראות. אל תיתן לי הוראות. אני גדול ממך, תן כבוד לזקן. אומר לו משה רבינו, למה? אומר, אני נבראתי בשלישי, ואתה בשישי. נבראתי לפניך, אל תיתן לי הוראות. כך אומר הים למשה רבינו. אומר המדרש, מיד שמע משה לקדוש ברוך הוא והלך לקרוא את הים. כיוון שהלך לקרוא את הים, לא קיבל עליו להיקרא. אמר לו הים, לקרוא את הים בפניך? אני גדול ממך, שאני נבראתי בשלישי, ואתה בשישי? מה פתאום שאני בקע? לא רוצה להיבקע. כיוון ששמע משה רבינו כך, הלך אל הקדוש ברוך הוא ואמר לו, אין, הים רוצה להיבקע בפניי. הים לא רוצה להיפתח. מה עושה הקדוש ברוך הוא? נתן יד ימינו על ימינו של מוישה. הוא שם את יד ימין שלו. לא שהקדוש ברוך הוא יש יד ימין, אבל יש מושג כזה. אם אתה רוצה להבין, הוא שם את הכוח שנקרא ימין. שנאמר, מוליך לימין משה. מיד ראה הים את ימינו של הקדוש ברוך הוא על מוישה, ויברח. שנאמר, הים ראה וינוס. מה ראה? ראה שהקדוש ברוך הוא שם יד ימינו על מוישה, לא יכל לעכב אלא ברח. אומר לו מוישה לים, מפני מה אתה בורח? ומשה לים, מה ברחת? אומר לו הים, מפני אלוקי יעקב, מפני עירתו של הקדוש ברוך הוא. כיוון שירים משה ידו על הים נפקע, עד כאן דברי המדרש רבה פרשת בשלח. אני לא יודע אם הזכרנו פה בשיעור לפני פסח, ראיתי בספר בית אפרים, הוא שואל שאלה מאוד יפה. א' כל ידוע שזה מדרשים חלוקים, כאן כתוב שהים נפקע כי הוא הקדוש ברוך הוא שם עליו יד. כולנו מכירים את המדרש שמופיע בשוחר טוב, כתוב הים ראה וינוס, מפני מה נס הים? ארונו שנס, ארונו של יוסף. אז זה לא סתירה, זה שתי מדרשים. מדרש אחד, מדרש שני, אין בזה סתירה. אבל שואל הספר בית אפרים שאלה מאוד יפה, למה הים היה צריך לברוח מפני ארונו של יוסף? הרי יש תנאי בששת ימי בראשית, הקדוש ברוך הוא איתה את נותנאי. אז למה הוא לא נפקע? אז יש כאלה שאומרים שהים אמר להיבקע, כי הוא חשב להיבקע רק אחרי 400 שנה. עכשיו יצאו אחרי 210 שנים, אז הים אומר, אדוני, זה לא הזמן, אמרו לי שאתם מגיעים בתאריך הזה, אין את התאריך הזה, זה לא רלוונטי. יש כאלה שאומרים, הים אמר, אני לא נפקע לעובדי עבודה זרה. מה שאמר הוא זה השר של מצרים, עלה לעובדי עבודה זרה, הוא אמר, אני לא נפקע בפניהם. ראה את ארונו של יוסף, הוא נפקע. אומר הספר בית אפרים, רעיון נפלא. אמר יוסף, אמר הים, יוסף הראיתה התנמתי ביציאת מצרים. מה אמר להם? פקוד יבקוד אלוקים אתכם, ועליתם את עצמותיי, מזה איתכם, אמר הים. אם אני רואה שהם באים עם הארון, סימן שמה? שמקיימים את התנאי. אם אני רואה שהם באים בלי הארון, סימן ש... לא קיימו את התנאי. אמר הים, אם הם לא מקיימים את התנאי, גם אני לא מקיים את התנאי. פירוש הדבר, מה הוא ראה? ראה ארונו של יוסף, אמר, מקיימים את התנאי, אז אני גם נפקע. כך אומר הספר בית אפרים, רעיון נפלא. מה, מה? במה? נחשון. נחשון, כן, אז הוא קפץ, אני אקרא. זאת אומרת, היה כאן שילוב של כמה פעולות. הים ראה אותו, נפקע, אחרי הוא לא נפקע לגמרי, היה נחשון, ואז הוא נפקע. כך כותב, כך כותבים המפרשים. טוב, רבותיי. מה ההסבר בארונו של יוסף? מה? מה ההסבר בארונו של יוסף? חז"ל אומרים, כתוב, וינס ויצא החוצה, הוא ברח ממקום העבירה, אז כנגד זה, הים ברח ממנו. מה אתה אומר? מתי זה קרה? אני אראה לך אנשים מחפשים כל היום עבירות. אני לא שמעתי, אתה מכיר הרבה סיפור. מה, מה? חידוש גדול. מה, אירוע היסטורי יש פה הערב. אז מה צריך מסילת ישרים ואורחות צדיקים? נגנוז אותם, לא? אם כולם בורחים מעבירה, אז אפשר לשים את זה בבוידם. על מה מדבר? היום לא עברת שום עבירה? ברחת מעבירה? ב-18 לא בא לך מחשבה מהבנק משהו? לא סידרת איזה אירוע משהו? ברוך השם, אשריך, מה אני אגיד לך? אשריך, מה השם אני? אולי אשלח אליך אנשים, מה? הוא הקובע,
נו, אז מה זה נוגע לים שברח? מה ארונו של יוסף? אחרי שראו את ארונו של יוסף בורח, אז הבינו שהוא גדול? לא ראו שהגיל קובע, כי יותר מוגר. הר היה שיוסף הוא היה מלך, למרות שהוא היה הכי צעיר. הבנימין היה יותר צעיר ממנו, אבל. טוב, רבותיי, אלה הדברים שאומר המדרש. בא אור החיים הקדוש פרשת בשלח על הפסוק הזה, ושואל אור החיים שאלה מאוד יפה. ישנה גמרא במסכת חולין דף דין, מספר את הגמרא שרבי פנחס בן יאיר הלך לפדיון שבויים, הוא הגיע לנהר גינה, היה מעבורת עברה, אין כבר מעבורת. הוא בא לנהר, אומר, המעבורת הבאה תגיע בעזרת השם רק עוד 3 שעות, הוא קבע עם השבאים, שהוא בא לפגוש אותם בשעה 2, עכשיו השעה 11, עד שהמעבורת תבוא ל-2, השבאים יודע מה יעשו. הוא בא לנהר גינאי ואומר, הלו, בבקשה להיבקע. אומר לו, מה פתאום? אמר לו, כי אני הולך לפדיון שבויים. אמר לו, אתה עושה לעשות רצון קונך, ואני עושה רצון קוני. אתה ספק תצליח, ספק לא תצליח, אני ודאי עושה רצון קוני, לא מוכן להיבקע. אומר לו רבי פנחס בן יאיר, אם אין אתה נבקע, גוזרני עליך שלא יעברו בך מים לעולם, אני מייבש אותך. שמע את זה הנהר, מיד נפקע. נפקע, עבר בו רבי פנחס בן יאיר, בראבו. גמר לי, עבר, אומר לו, רגע, יש לי כאן עוד אחד שבא איתי, אבל הוא בא איתי, הביא איתו חבילה של חיטים, הוא הולך עכשיו לתחון חיטים לפסח, שלא יירטב לו, בבקשה תיבקע גם בשבילו, בסדר גמור, נפקע גם בשבילו. אמר, רגע, היה גם איזה ישמעאלי אחד בא איתנו, היה דרייבר, ישמעאלי אחד, הוא ה-Waze נמצא אצלו. בבקשה, תיבקע גם בשבילו. ביי, נבקע גם בשבילו. 3 פעמים. עד כאן דברי הגמרא. יופי. שואל הספר אור החיים הקדוש שם, אומר, אני לא מבין. מוישה רבינו בקע את ים סוף, תנה הקדוש ברוך הוא בששת ימי בראשית שהיא בקעה, שם עליו יד ימין, הכל נבקע, ראה ארונו של יוסף, קפץ נחשון בן עמינדב, תראה. מה רבי פנחס בן יאיר, לא קפץ, לא שם עליו יד, לא ארונו של יוסף, אומר לה, אם אתה לא נפקע, אני מייבש אותך. מייבש אותך! למה מוישה רבינו לא אמר לים, אם אתה לא נפקע, אני מייבש אותך? ונגמר הסיפור, הולך לקדוש ברוך הוא, אומר, הוא לא רוצה להיבקע. רבי פנחס בן יאיר בא, אמר לו, אתה נפקע? פעם אחת, נבהל ונפקע. מה קרה? אומר אור החיים הקדוש, התשובה שלו פלא פלאים. זה לפני מתן תורה, וזה אחרי מתן תורה. לפני מתן תורה, מוישה רבינו היה צריך מה? את התנאי של ששת ימי בראשית. לפני מתן תורה צריך הקדוש ברוך הוא ישים עליו יד ימין. רבי פנחס בן יאיר היה אחרי מתן תורה, הקדוש ברוך הוא נתן כוח לעמלי תורה לשלוט על הבריאה. אז אם רבי פנחס בן יאיר אומר לים שייבקע, הים ייבקע, כי הוא נותן לו את ההוראה לזה. אומר שם התורה הסחיים אומר, שמה שכתוב שהוא נפקע 3 פעמים, אומר למה הוא לא אמר על המקום, תישאר, כולם צריכים לעבור. אומר התורה הסחיים, יסוד מאוד מעניין, פלא מופלא. הוא אומר שהים, הנהר גינאי הזה, לא הפסיק לזרום. הוא לא הפסיק לזרום. הוא אומר רק שהנהר גינאי ירד, המפלס שלו נגיד היה בגובה של 3 מטר גובה. רבי פנחס בן יאיר לא ידע לשחות, אם הוא לא ידע לשחות הוא לא יכול לעבור. איזה גובה הוא צריך לרדת עד מתי שהוא מגיע לגובה שרבי פנחס בן יאיר יכול לעבור? עד איזה גובה? למה 0.5 מטר? יכול להגיע אותו עד פה, כמה זה? 1.20 מטר, יופי, אז זה הלך עד 1.20 מטר. אז הים ירד במפלס, הוא לא נפקע, הוא אומר ירד במפלס עד 1.20 מטר. או 1.5 מטר, הגיע לו עד הגרון. בסדר? הוא אומר, זה לא סכנה, יכול לעבור. כשהוא אמר לו עוד פעם אחת, הוא אומר לו, לא, תרד עוד. הוא אומר לו, למה? הוא אומר, למה? הוא מביא חיטים. אם הוא מביא חיטים, אם הוא יסחוב את זה ככה, הכל יהיה רטוב. הוא אומר, תרד במפלס עד 0.5 מטר. שיוכל ללכת עם השק על הראש ולא יירטב. יופי. אחרי זה בא ישמעאלי, הוא אומר, כבר היו לו הרבה חבילות. אז הוא אומר, תרד הרבה יותר נמוך, כדי שלא ירטב לו החבילות שלו. לכן 3 פעמים הוריד את המפלס, כל פעם הוריד אותו עוד קצת, הוריד את המפלס למטה. נו. עד כאן דבר אור החיים הקדוש דבר נפלא. אומר אור החיים, ולזה כל צדיק וצדיק שיעמוד אחר קבלת התורה, יביא בידו שטר חוב אחד לקופו לחלק לפניו, ונמצא כשלא רצה לחלק לרבי פנחס בן יאיר ולמתלווה עמו, רצה לקונצו ופחד ממנו המים. עד כאן דברי אור החיים הקדוש. רבותיי, אומר הספר שביבו רעיון נפלא ביותר. יוצא מכאן שאדם שיש לו תורה מקבל שליטה על הבריאה. אומר המדרש, אחור וקדם צרטני. מה זה אחור וקדם צרטני? האדם מורכב משני דברים. אחור זה התורה הקדושה. מה התורה? כמובן שזה הנשמה. אבל זה התורה הקדושה. מה יש בתורה הקדושה? אומרת הגמרא, פסחים נ"ד, 7 דברים נבראו בעולם קודם שנברא העולם. מה?
הראשון שבהם תורה, אחרי זה תשובה, אחרי זה גן עדן, אחרי זה גהנום, כיסא הכבוד. אומרים חז"ל, מאיפה אנחנו יודעים שתורה שנאמר השם קנני ראשית דרכו? אז התורה זה דבר ראשון, כי כמו שהגמרא אומרת בשבת, שאמר הקדוש ברוך הוא למלאכי, אמרו מלאכי השרת לקדוש ברוך הוא, חמדה גנוזה שגנוזה אצלך תף תף קוף עין דלת דורות לפני בריאת העולם, אתה עומד נתנה לבשר ודם? מיד אמר הקדוש ברוך הוא, נו, משה רבינו תענה להם. פירוש דבר, החמודה הזאת גנוזה קודם. אדם שתופס את התורה וחובק בה, השם קנני ראשית דרכו, זה אחור וקדם צרתני. קדם זו התורה הקדושה. אדם שדבוק בתורה הקדושה, דבוק בקדוש ברוך הוא. וזה היסוד הגדול. זכה, מה זה זכה? זכה זה לתורה. מאיפה אנחנו יודעים שזכה זה תורה? אפשר להביא לו רמז, אפשר להביא לו ראיה לדברים שלו. ידוע לכולם, אמרנו את זה בליל הסדר, משנה במסכת ברכות דף י"ב. אמר רבי אלעזר בן עזריה, לא זכיתי, אומר, שתאמר יציאת מצרים בלילות עד שדרשה בן זומא. מה אומר? מה זה לא זכיתי שתאמר יציאת מצרים בלילות? מה זה לא זכיתי? מה זה לא זכיתי? מה זה המושג זכיתי? נדמה לי שכותב רבן עובדיה בר תנורא, כותב במשניות בברכות, ולא זכיתי ולא ניצחתי שיעשו כדבריי. כך כותב רבן עובדיה בר תנורא. יוצא שזכייה, מה זה? ניצחון, זה זכייה. אם זכייה זה ניצחון, אומרים המפרשים כמדומני את הפשט. נשים במאי קזחיין, נשים במה זוכות? במה זוכות נשים? אומרת הגמרא, בזמן שהן ממתינות לבעליהם, שולחות את בעליהם ללמוד תורה, ממתינות שהם שיחזרו, ושולחות את בניהם ללמוד תורה. אז זה הזכות שלהם, בזה הם זוכים. זה הזכות שמחכה להם. אם ככה אומרים המפרשים שם, אולי הגויין אומר את זה, או אחרים אומרים את זה. ולא זכיתי שתאמר יציאת מצרים בלילות לשון ניצחון. נשים במאי קזחיין. הגברים זוכים לנצח את היצר הרע בזכות מה? בזכות לימוד תורה. למה? בראתי יצר הרע, בראתי לא, תורת תבלין. אבל הגברים, הנשים שלא עוסקות בתורה, במאי קזחיין, במה הן זוכות לנצח את היצר הרע? שולחות את בעליהם ללמוד תורה, שולחות את בניהם ללמוד תורה, זה הזכות שלהם. אומרת הגמרא, אחור וקדם אחור וקדם צרתני, זכה, אומרים לו, אתה ראשון למעשה בראשית. מה זה זכה? זכה להידבק בתורה, שהיא הראשונה בבריאה, הראשונה, על תו תו קוף עין דל הדורות קודם. התורה היא הראשונה במה שהגמרא בפסחים מביאה. התורה היא ראשונה, אדם שדבק בזה, זה הראשון למעשה בראשית. לא זכה. אומרים לו, יתוש קדמך, אם הוא לא זכה, הוא כולו גשמי, אם כל כולו גשמי, אז הוא כמובן אחרון למעשה בראשית, כי היתוש קדם אותו. ישנו רעיון נפלא, והאמת היא שהגאון מווילנה מדבר עליו באבן שלמה, אותו דבר מופיע ברב חיים מוולוז'ין, אבן שלמה לא כל כך מצוי בבתים של אנשים, אבל נפש החיים הוא ודאי ספר מאוד יסודי, בנפש החיים בשער א' באות ה', מדבר רבי חיים מוולוז'ין בהרחבה גדולה, על פירוש המדרש הזה של אחור וקדם צרתני. אני לא אקרא את כל הדברים שלו, מאמר מאוד ארוך, משתרע על כמה וכמה עמודים, הוא מצטט זוהר, מצטט מדרשים בצורה נפלאה. הוא פותח באחור וקדם צרתני ומצטט את הזוהר. איתה בזוהר יתרוי, אחור לעובדה דבראשיס וקדם לעובדה דמרכובו. תדע לך שהאדם הוא אחרון למעשה בראשית, אבל הוא קדם למעשה מרכובו. שמצד הגוף, כותב רבי חיים מוולוז'ין, הוא אחור למעשה בראשית, ומצד השורש העליון של הנשמת חיים שלו, הוא קדם לעובדה דמרכובו, גם מעולם הכיסא, וגם כי הנשמת חיים היא סוד נשימת פיו של התברך שמו כביכול. אומר הנפש החיים, ולאחר שברא הקדוש ברוך הוא את כל העולמות, אחרי שהקדוש ברוך הוא ברא את השמיים ואת הארץ, את המים ואת היבשה ואת האילנות, את הכל, ואת המלאכים ואת השרפים ואת האופנים, את הכל, הוא ברא את האדם האחרון למעשה בראשית. ידוע לכולם שיש אמרה בזוהר הקדוש, אדם עולם קטן, האדם כל העולם נמצא בו בקטנה, בקטנה כל העולם נמצא בו, כי האדם הוא בריאה נפלאה שהוא הכוח המאסף לכל המחנות, והשם יתברך כלל בו את כל צחצחות אורות הנפלאות ועולמות והיכלים העליונים שקדמו לו, וכל תבנית הכבוד העליון בסדרי פרקי מרכבה, וכל הכוחות הפרטיים הנמצאים בכל העולמות, עליונים ותחתונים, כולם ניתנו חלק וכוח מעצמותם בבניינו של האדם, ונכללו בו במספר פרטי כוחותיו, שבו והאדם כלול ומשותף מכל הכוחות והעולמות. מאיפה הוא מביא לזה ראיה? וזה הפשוט מה שנאמר בתורה, נעשה אדם לשון רבים, לומר שכולם ייתנו כוח וחלק בבניינו שיהיה כלול ומשותף מכולם. למי שזוכר, הבאנו לפני כמה שנים, הבאנו את הדברים של רבי אלחונן וסרמן, נעשה אדם,
אומר רב אלחונון וסרמן, מה שכתוב נעשה אדם, הקדוש ברוך הוא פנה לכל הנבראים בעולם, עד שנבראו עד יום שישי, ואמר לכל אחד לתת מחלקו לבריאת האדם. הוא אמר למלאכים לתת את החלק שלהם, ואמר לאריה שייתן את החלק שלו, ולנמר את החלק שלו, ולנחש את החלק שלו, ואדם מורכב מכל הבעלי חיים בעולם. אומר רב אלחונון וסרמן, השם יקום דבו, במאמר של יראת שמיים, כותב רב אלחונון וסרמן, החיה הכי מסוכנת בעולם, אתה יודע מי זה? זה האדם. ככה אתה, יש לך אריה, יש לך נמר, יש לך אחד, אתה יודע. אריה, אדם, הוא כל כולו. הוא אריה והוא נמר והוא נחש והוא כבש והוא טלה והוא עכבר והוא יתוש והוא קרצייה, כל מה שאתה רוצה. הכל ביחד, אבל תדע שהוא גם מלאך. הכל נמצא בו, הוא האדם, הוא הדבר הכי מסוכן. אומר רב אלחונון וסרמן, איזה שרשרת מחזיקה אותו? איזה שרשרת? איזה שרשרת? יראת שמיים. אמר אברהם אבינו, אם אין יראת שמיים במוקו עם הזה, והרגוני. למה הרגוני? אומר רב אלחונון וסרמן, אריה בלי סורג, אין לו שום משחקים. אין שום משחקים, נכון? אריה, אתה יודע שזה שום משחקים, יכול לחסל אותך. אדם זה גן חיות הכי מורכב, אומר רב אלחונון וסרמן. הכי מסוכן בעולם. אתה רוצה לקשור אותו? רק בספר מוסר. רק ללמוד ספרי מוסר, רק להגות במסילת ישור עם רבנו יוינה, לקבל יראת שמיים. עד יראת שמיים אתה יכול להתגבר, זה הדבר היחיד. ממשיך הנפש החיים ואומר, נמצא, האדם נקרא הנפש ונשמת החיים של רבבות עולמות, כמו שכל פרטי תנועות ונטיית אברי הגוף הם על ידי נשמת החיים שבו. כך עניין נטיית הכוחות והעולמות וסדרי המרכבה, תיקונם ובניינם והריסותם, הוא רק כפי עניין ההתעוררות ממעשה האדם למטה. הוא ממשיך לדבר על האדם שכולל את כל העולמות כולם. אם ככה רבותיי, בסייעתא דשמיא, נוכל להבין דבר נפלא ביותר. האדם מצד אחד הוא ראשון למעשה בראשית, הוא חלק אלוקה ממעל זה הנשמה, ומצד שני הוא אחרון למעשה בראשית, יתוש קדמו. מה הרכבה הזאת? אני רוצה רק לומר דבר אחד, לפחות לפני שאנחנו מסיימים היום, כי אנחנו הולכים להתרחב בו בעזרת השם בלי נדר בשבוע הבא. הנקודה שאני רוצה לעמוד בה, ישנה אמרה של האדמור מקוצק, היא אמירה ידועה מאוד מאוד, שהאדם צריך להחזיק בכיס שלו שתי פתקים תמיד. שתי פתקים. באחד כתוב, כי בצלם אלוקים ברא את האדם, בשנייה כתוב, אנוכי עפר באפר. שני פתקים אצלו בכיס אונליין תמיד, הפתקים האלה בכיס שלו. למה? אם אומרים לבן אדם, אתה צריך להכין שיעור. בוא, אתה נמצא במקום מסוים, בוא, תקים שיעור. הלכת לגור בנצרת אלית, מה אתה עולה בנצרת אלית? כנס שם למטה לבית הכנסת, תמצא שם כמה אנשים, מגיעים כבר בשש לבית הכנסת, ככה מגיעים למנחה רק בשבע, יש אנשים שכבר באים בשש, גמרו, חרפו כבר משתיים עד שש, באים לשאול מה קרה, מה הולך, איך, כנס אותם בית הכנסת, תכניס חמישה אנשים, תח להם אין יעקב, תתחיל לספר להם סיפורי צדיקים, נצח נצחים, תקים שיעור. אני אקים שיעור? מי אני? אני יכול להקים שיעור? אני יכול להקים שיעור? מה בדיוק? בקושי אני קמתי משפחה, אני יכול להקים שיעור? לא משלי. התורה אמרה, אנוכי עפר ואפר. ראית פעם עפר ואפר מקים שיעור? שום פנים באופן לא. קיצר, פעם אחת מישהו דורך עליו. דורך עליו, פוגע בו. אתה יודע במי פגעת? במי? באלוקים. למה אתה אלוקים? כן, רואה לך פתוב בפתר. בצלם אלוקים ברא את האדם. אני בצלם אלוקים, פגעת בצלם. אמר אדמור מקוצק, אדם צריך להכניס שתי פתקים. למה? אומרים לך להקים שיעור, מה? אני יכול להקים שיעור? תוציא את הפתק, בצלם אלוקים ברא את האדם. קודש ברוך הוא ברא עולם, אם הוא ברא עולם, אתה יכול לברות שיעור. לא ביקשתי ממך. בצלם אלוקים ברא, שיעור אתה יכול להקים, ארגון חסד אתה יכול להקים, אתה יכול לעשות בבית גמח של כסף, של מוצצים, אני יודע מה, של שמן למרוח על שושנים. אתה יכול לעשות, אתה חזר מה לעשות, אתה יכול להקים, אין אחד שלא יכול להקים משהו. כל אחד יכול להקים. אומר, אז זה תוציא את הפתק, אתה הולך להקים, בבקשה, בצלם אלוקים. מישהו דורך עליך? איזה פתק תוציא? אנוכי עפר ואפר. אבל מה הוא דרך? מי אני, מה אני, זה גורניש מגורש. אמר הרבה מקוסק, הבעיה שכולם מחליפים את הפתקים. כל הזמן מחליפים את הפתקים. שפוגעים בך, אלוקים. שדורכים, רוצים להקים שיעור, מה אני, כולו עפר ואפר. אומר, כל אחד צדע את הכוחות שלו. מה הכוחות שלו? תדע לך שאתה ראשית וקדם, אתה קדם ואחרית. תדע לך שכל הכוחות שלך, יש לך מצד אחד, אתה ראשון למעשה בראשית, אתה מהקדוש ברוך הוא, אתה נשמה, אתה חלק אלוקה ממעל, זה הדבר שבצלם אלוקים ברא את האדם.
ומצד שני תדע שאנוכי עפר ואפר, תדע שאתה נמצא בחלק הכי נמוך. רבותיי, הבאתי את כל זה, כי אני רוצה לסיים את זה ברעיון נפלא. כל אחד שואל את עצמו, מה חזל מצאו? יתוש קדמך, שלשול קדמך. אתה יכול להשתמש ולהגיד להם, יתוש לך, קינה. הקינה הרבה יותר קטנה. אנחנו אומרים, הקדוש ברוך הוא זן ומפרנס, מקרני רעמים, עד בציקנים. לא. יש כמה תשובות, תשובה אחת נאמר היום, ותשובה אחת בעזרת השם, בלי נדר, נגיד בשבוע הבא, כי זה נוגע לשיעור של שבוע הבא. הגאון, רב ברוך שמעון שניאורסון, ראש ישיבת שיבין, אמר רעיון מאוד מאוד יפה. הזכרנו מקודם את הגמרא, הגמרא נמצאת במסכת גיטין דף נון וב. טיטוס התגאה, אמר הקדוש ברוך הוא, מה? אתה במים? בוא ליבשה. אמר, בסדר גמור, בא ליבשה, מה נתן לו הקדוש ברוך הוא? אמר לו, בא ביבשה, בריאה קלה יש לי ויתוש מה? אתן לך אותה באף. שואלת הגמרא, ולמה קוראים לה בריאה קלה? למה קוראים לה בריאה קלה? אומרת הגמרא, מכניס אוכל ולא מוציא רעי. בריאה קלה, נכון? עם ישראל התלונן על המן, מה הם אמרו? קצנו בלחם הקלוקל. למה קוראים לזה לחם הקלוקל? מוכלים ולא מוציאים. אז זה דבר נקרא קל, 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 מלא קל. זה בריאה קלה, אוכלת, לא מוציאה. יופי. זה שאוכלת ולא מוציאה, זה טוב או לא טוב? זה טוב או לא טוב? אבל הקדוש ברוך הוא ברא את כל הנבראים שיכניסו אוכל ויוציאו פסולת. זה דפק ביצור, לא? אחד שמכניס ולא מוציא, זה בעיה, לא? אז הוא מוציא. מה? עוד פעם, לא שמעתי? כן, אז זה הקדוש ברוך הוא עשה נס, המן זה נס, כדי שלא יצטרכו לצאת מחוץ למחנה להתפנות. זה נס. זה מעשה מיוחד במן, זה אוכל מיוחד. אבל כל הנבראים כולם, כמה נבראים יש? כולם מכניסים אוכל ומוציאים. היחידי, הנברא היחיד שמכניס ולא מוציא, היתוש. אומרים לאדם, תשמע, אתה, אם אתה חושב שהגוף הוא המרכז, היתוש יותר טוב ממך. למה היתוש יותר טוב ממך? אמר הרב שניאורסון דבר נפלא ביותר. כל אחד מהנבראים יודע למיין טוב ורע. את הטוב הוא משאיר בפנים, ואת הרע הוא זורק החוצה. היתוש הוא היחידי שאת הרע ואת הטוב משאיר אצל עצמו. אומרים לאדם, אם אתה רוחני והדבר הרוחני אצלך, מה זה הנשמה, זה המרכז שלך והתורה המרכז שלך, אז אתה זורק החוצה את הפסולת. אם מישהו בא לבבל לך את המוח עם כל מיני שטויות, אומר, עזוב אותי, לא רוצה את הפסולת הזאת. אז מה אתה עושה? אתה ממיין את הטוב ואת הרע, לוקח את התורה, לוקח את התפילה, לוקח את החסדים, וזורק החוצה את הפסולת, את כל השטויות אתה זורק החוצה. אבל אם אתה לוקח את הגוף כמרכז, אם אתה לוקח את הגוף כמרכז, פירוש הדבר שמה? שהטוב והרע אצלך נכנסים ביחד. תשמע, זה לא המצאה שלך. יתוש כבר התחיל עם זה קודם, הוא נשאר עם הדרק, עם הכל בפנים, אתה נשאר. אם אתה נשאר עם זה ביחד, היתוש כבר יותר טוב ממך. מה זה לגבי השלשול? חזל אומרים במדרש שהשלשול נמחה בצועתו, כך אומרים חזל במדרש רבה בראשית רבה פרשה נון א', עושה צועה ושם הוא מת. כך אומר חזל, עושה את הצועה, הוא לא יוכל לזוז אחרי שהוא עושה את הצועה שלו ושם הוא מת. אומר הרב שניאורסון, זה הרשעים. אחד שבוחר בענייני העולם הזה, בסוף, בדברים שלו, שם הוא ימות. עם כל זה הוא ימות, זה הנושא של שלשול קדמך, והבריאה הזאת שנקראת יתוש קדמך. הבאנו את כל זה כדי ללמד את עצמנו, כמה האדם צריך להתעורר. אנחנו נמצאים בעזרת השם, שבוע אחרי פסח בקודש, למרות שנראה לנו שאנחנו כבר שנתיים אחרי פסח, כי כולנו כבר נתחנו אחרי פסח, הכל נתחן אחרי פסח. אבל צריך לדעת שהעבודה של פסח זה פה, זה העבודה של פסח. יצאנו מפה רע, מפרו, אומר האריה הקדוש, והלכנו לפה טוב. הפה שלנו אמרנו, אבני יסוס חור אומר פה, פעמיים פה זה 170, 170 זה חודש ניסן. השבת חודש מברכים חודש ניסן, ואנחנו בספירת העומר שהם ימי עומר התנופה. כותב האריה, כותב הזוהר הקדוש, עומר התנופה, עומר של תנו פה. המעלה שלנו בחודש הזה לרומם את הפה, בשביל מה? כי אנחנו הולכים לקבלת התורה, קבלת התורה, הפה אך ורק סך בדברי תורה.
אדם צריך לדעת שהוא אחור וקדם, יש לו אפשרות לבחור בקדם, יש לו אפשרות לדעת, זכה, בחרת בתורה, אתה ראשון למעשה בראשית. לא בחרת בתורה, הלכת אחרי הגוף שלך, הלכת אחרי תאוות, הלכת אחרי שטויות של העולם הזה, יתוש קדמך, אתה קודם לך, היתוש כבר נשאר עם הפסולת בתוכו. התפקיד שלנו לדעת, לזרוק את הפסולת, לקחת רק את הדברים הטובים, ורצון שיחדש עלינו הקדוש ברוך הוא את החודש הזה, לטובה ולברכה, ונזכה לכל הישועות האמורות בתורה.